אז אמא, היום הראשון לספטמבר, זה היום הראשון של הלימודים. וסיפרת לי שהיית היום בבית ספר, ואחרי הטקס ניגשה אלייך אחת האימהות, והתחילה להתלונן ובאה בתלונות ורצתה שתשני משהו ולמה עשו ככה לילד שלה, ואמרת לה, תשמעי, אני כבר לא המנהלת פה, וזה לא בעיה שלי, אני רק שותה מים ויוצאת. ככה אמרת לי שאמרת לה. אז רציתי להראות לך עוד כמה דברים שהם לא בעיה שלך. תשתי מים, תשבי לאחור ותסתכלי. לא בעיה שלי. זה מה שקורה בבית ספר כשאת לא נמצאת. ראית חבר'ה שקופצים מהגג? בפנסיה? תיזהרי לא לקפוץ. רציתי להזכיר לך מה יכול לקרות כשאת קופצת. קוסטה ריקה על העצים. שימו לב. Signora, signorita. מה את אומרת? משרים אותך לפני התלייה. Es que la sensación es tan...